בסרטון הזה אנחנו נראה איך מכינים חתימה דיגיטלית כדי שנוכל להשתמש בה אחר כך במסמכים בפורמט PDF. דבר ראשון, אנחנו חותמים ממש על נייר, מצלמים את זה עם הטלפון ומעלים את הקובץ למחשב, אפשר לשלוח את זה במייל או בוואטסאפ. בעצם אחרי שעשינו את זה יש לנו על המחשב קובץ תמונה עם החתימה שלנו. אני סתם לקחתי פה איזושהי תמונה של בובספוג שהורדתי, תדמיינו שזו התמונה של החתימה שלכם, זה בדיוק אותו דבר. ומה שאנחנו רוצים לעשות אחר כך זה לשמור את החתימה שצילמנו בטלפון בפורמט PDF. בשביל לעשות את זה אני בעצם פותח את אתם כנראה תעשו דאבל קליק, או אפשר לפתוח פשוט את התמונה באיזושהי תוכנה שיש לכם שצופה בתמונות, זה לא משנה איזה תוכנה, כי מה שאני הולך לעשות, כרגע התמונה היא בפורמט של תמונה, זה כנראה קובץ שנקרא, במקרה הזה זה PNG או JPG, קובץ תמונה, אני רוצה לשמור את זה כ-PDF, את החתימה. אוקיי, אנחנו זוכרים שהבובספוג פה זה החתימה שלנו בעצם, אני רוצה לשמור אותה כקובץ PDF, אז אני פשוט שולח להדפסה. עכשיו שימו לב, אם יש לכם מדפסת מחוברת למחשב, הרעיון הוא לא כמובן להדפיס את זה בדף, אני רוצה להדפיס את זה ל-PDF. בכל תוכנה כזאת יש אפשרות לעשות print to PDF. אם זה לא נותן לכם כי יש לכם מדפסת, פשוט או שתנתקו אותה, או שפשוט תבחרו במקום את המדפסת שלכם, print to PDF. ברגע שאני אעשה פה print, אני אתן לזה שם, נגיד חתימה. ישמור. נוצר לי כאן קובץ, אותו קובץ בדיוק כמו התמונה שלי, רק שהוא בפורמט PDF. אנחנו צריכים את זה כי אחר כך כשנרצה להכניס את ה-PDF הזה כקובץ לתוך התוכנה שלנו של ה-PDF, שאיתה נוכל לחתום על מסמכים, אז היא דורשת את זה בפורמט הזה, פורמט PDF. השלב הבא זה בעצם ליצור את החתימה בתוכנת ה-PDF. אני משתמש בפוקסיט, אני מאוד מאוד ממליץ עליו, פה אתם רואים איפה הבאתי את התמונה הזאת. פשוט תרשמו פוקסיט בחיפוש בגוגל, פוקס כמו שואל ואיט, פוקסיט במילה אחת, זו התוצאה הראשונה שתהיה לכם. תורידו את התוכנה החינמית, שימו לב שיש פה איזושהי תוכנת פרו, אנחנו לא צריכים אותה. ל-PDF תחפשו, אתם צריכים רק את הרידר, תוכנה בתשלום, יש בה כל מיני פיצ'רים אחרים, אנחנו מעוניינים רק ברידר, פוקסיט PDF רידר. תורידו אותו, תתקינו אותו, אצלי הוא כבר מותקן, ובעצם ברגע שיש לכם אותו מותקן, אנחנו יכולים, הוא גם מאוד נוח, אני מאוד ממליץ עליו, אנחנו יכולים להתחיל לעבוד איתו. בואו ננסה להוסיף חתימה לקובץ, סתם ניקח פה איזה משהו, ונעבוד איתו. עכשיו נגיד שזה איזשהו מסמך שאני רוצה לחתום עליו פה למטה, להוסיף את החתימה שלי. במסמך הזה סתם אין מקום לחתימה, אבל נגיד שהיה פה מקום להוסיף חתימה, ואתם עכשיו רוצים להוסיף את החתימה הדיגיטלית שלכם. מה שאני רוצה לעשות, זוכרים את הקובץ PDF שהכנו קודם עם החתימה שלי? אני רוצה בעצם להכניס אותו לתוך התוכנת פוקסיט, כדי שכל פעם שאני פותח PDF, החתימה שלי תהיה זמינה לי, ואני אוכל בקלות, בכמה קליקים להוסיף אותה. אז בשביל שאני אוכל לעשות את זה, אני צריך קודם כל להכניס אותה לתוך התוכנה, ובשביל זה אני הולך כאן, אחרי שתתקינו את הפוקסיט, כאן אני הולך לקומנט, ו-Custom Stamp. פה זה נקרא Stamp, אני כאילו שם חותמת בעצם על המסמך PDF, אז אני צריך קודם כל ליצור את ה-Custom Stamp שלי, ואני עושה Create Custom Stamp. עכשיו הוא בעצם מבקש את הקובץ, ששם נמצאת החתימה שלי, עכשיו אתם תבינו למה יצרנו קובץ PDF, כי הוא בעצם רוצה רק קבצי PDF, זו האופציה היחידה שלו. אז אני לוקח בעצם את הקובץ שהכנתי קודם, אם אתם זוכרים רק את התהליך, אני אזכיר בקצרה, צילמתי את זה עם הטלפון, פתחתי את זה בתוכנה שבה אני צופה בתמונות, והדפסתי את זה כ-PDF, ככה יצרתי בעצם את הקובץ PDF הזה. אני פותח אותו, ואז יש לי פה את החתימה שלי. נוסיף את זה לקטגוריית חתימות, ניתן לזה שם. חתימת בובספוג, סתם כדי שנוכל לזהות את זה אחר כך. ואני שומר את זה. זהו בעצם, ברגע שעשיתי את זה, אני יכול אפילו לסגור את התוכנה. כל פעם שאני אפתח כל קובץ PDF, אני יכול ללכת לקומנט, ועכשיו אני לא צריך לעשות Create Stamp, כי כבר יצרתי אותו, אני יכול לעשות Stamp.
וכאן יש לי, פה אתם רואים כבר את החתימות שיש לי כאן, ויש לי גם הנה את החתימה החדשה שעשיתי. יכול לשים אותה איפה שאני רוצה, ובעצם ככה אני חותם על מסמך. ברגע שהוספתי אותה, אני עושה save. אתם רואים פה את הכוכבית הקטנה, זה אומר שהקובץ לא שמור. ברגע שאני עושה save, file, save, הכוכבית הזאת יורדת, ואז אני סוגר את הקובץ, זהו, שמור לי עם החתימה שלי. ככה בעצם אני מוסיף חתימות לקבצי PDF.